אני מוכן. תראו, היום אני נראה לכם להכין כוכב מחוצה. אוקיי, קודם אתם עושים את כל חוצה יסרה, כדי שזה לא יקפה לכם לפני שאתם מכינים כוכב. אוקיי, את הנפנות של הסרבויים מורידים. אוקיי, את אלה מקפיים. עושים ככה בדפנה עם החולצה. עושים ככה עיגול. אחר כך מסחררים חצי מהחולצה. צד אחד כאן, צד אחד כאן, צד אחד כאן, צד אחד כאן, וצד אחד כאן, וצד אחד כאן. והנה, תראו, יש לנו כוכב. ביי ביי. נראה אתכם בסרטון הבא, הכנת בטן.